בגלל שאנחנו באמת קבוצה גדולה, אז בקשה של להיות מרוכזים ביחד. יש הרבה הרבה מה לראות בדרך, לא להתעכב יותר מדי במקומות המעניינים. אנחנו נשתדל לעצור וגם לדבר. יש איתנו ארבעה חבר'ה מכפיר שמלווים אותנו עם המפקד שלהם ראול. זהו, אנחנו ננסה ככה היום לראות קצת את המקום של הגוש כאיזושהי נקודה בדרך, על הדרך לירושלים. נסבב את זה מכל מיני כיוונים. זהו, אם יש למישהו שאלות לפני שאנחנו נצא לדרך, נזמין עכשיו. טוב, אז נצא לדרך. איזה קול יש לו? רדיופוני. ככה. אנחנו נמצאים במקום שנקרא חירבת אל בירה. מבחינה ארכיאולוגית לא, אין פה איזה ממצאים מדהימים, איזשהו בית חווה. מה שכן, אם שמתם לב, התחלנו בהליכה על דרך אספלט, כביש 60 הישן, ופה אנחנו ממש משקיפים על כביש 60. כביש 60, דרך ההר, דרך האבות, אם ניקח אחורה בעצם הדרך שמתחילה מבקעת באר שבע, חוצה את ההר, דרך חברון, דרך ירושלים, ממשיכה הלאה, בסוף מגיעה לנצרת. נוף גליל. הדרך עוברת, תלוי היום או אז, בתוואי הנוח. זאת אומרת, אם יש לי מקום, איזושהי שדרה של הרים שהם איזושהי במה כזו, אז הדרך יכולה תעבור למעלה. הנה, כמו שרואים פה. זה קשה להחליט בדיוק, אנחנו יודעים את התוואי האמיתי רק מהתקופה הרומית, כי שם יש לנו אבני מיל. לפני אנחנו יכולים לשער שזה כנראה פחות או יותר באותו תוואי, אבל שוב, זה ימינה-שמאלה. עכשיו, כמו שיש לי מסעית גדולה, אז אני, אם פתאום הדרך מתקצרת, אז אולי אני אלך בוואדי, כי שם יותר רחב. הדברים היו יחסית גמישים בטווח של הרדיוס של קילומטר נגיד. ולפעמים יש לי איזשהו מעקף שהולך למעיין, או איזשהי מעבר שהולך לחן, כי בדיוק הגעתי בשעה שאני צריך איזשהו מקום לעצור. אז זה כביש 60. ואמרנו שנדבר על הדרכים לירושלים, אז אני רוצה אולי להתחיל הפוך, להתחיל בתקופה הכי מאוחרת שנדבר עליה היום. מלחמת העצמאות, קצת לפני. פה בגוש הציון, בדרך לירושלים, על דרך ההר, מכל הסיבות האלה שאמרנו, נקנות אדמות בכמה שלבים, בכמה שנים. מוקמים בסוף ארבעה קיבוצים: כפר ציון, מסלול יצחק, עין צורים ורבדים. וכ"ט בנובמבר, החלטת החלוקה, בעצם הארץ מתחלקת לשתיים, ופה גוש הציון נשאר בחוץ. שלום קרניאל, אחד מתושבי כפר ציון, גם אומר איזה, כותב איזשהו חיבור בכ"ט בנובמבר ואומר: ניתנה השמחה בליבנו, אך לא שמחה שלמה אלינו. אילנו, יהודה ושומרון והשטחים בצפון נשארו מחוץ לגבולות המדינה. הוא בעצם מדבר על זה שאנחנו נורא נורא שמחים שמוקמת מדינה, הוחלט על הקמת מדינה, אבל הבית שלו, איפה שהוא גר, והוא אומר, הארץ שבה הלכו נביאנו ואבותינו, הם נשארו בחוץ. ובקשר לדרך, כבר בתחילת מלחמת העצמאות, הייתה הבנה משני הצדדים, משתי ההנהגות, שלב ליבו של המאבק יהיה בירושלים. זה הלב. ובשביל להגיע לירושלים, קצת בעייתי להיאבק בירושלים, עדיין יש פה בריטים, לא ערבים ולא יהודים יכולים פשוט להיכנס לירושלים ולהתחיל לעשות מה שהם רוצים. אז גם משני הצדדים הייתה הבנה שהקרב הוא התנהל על הדרכים. יגאל אלון מדבר על זה, בני מרשק, שהיה בגדוד הרביעי, הוא אמנם לא נלחם פה, הוא נלחם יותר באזור שער הגיא. הוא, יש לו משפט, הוא אומר: תראו לי עם, תראו לי מדינה שרוחב החזית שלה כרוחבו של כביש. כמו שמדבר שהחזית בתחילת מלחמת העצמאות לפחות הייתה
כרוחבו של כביש, זה היה, על זה הייתה המלחמה. מהצד השני, עבד אל-קאדר אל-חוסייני, יש כמה גרסאות לאיך הוא אמר את זה, אבל בסוף הוא אמר, אנחנו נחנוק אותם, נחנוק את ירושלים, ואנחנו נחנוק להם את צירי החיים המרכזיים, וככה אנחנו נצליח להכניע את ירושלים. ובאמת, לא הרבה אחרי כ"ט בנובמבר, לפה לגוש היה אוטובוס אגד שהיה מגיע כמעט כל יום, הפסיקו להגיע, כבר פחדו להגיע, והתחילו לנסוע לגוש וממנו בשיירות. אמנם זה תחילה תקופת השיירות, אז לא בדיוק ידעו איך וכמה. אז בחנוכה, נר שלישי, חנוכה, נר שלישי, בכפר הציון מוכנים להדלקת נרות ולארוחת ערב חגיגית. ממש התיאורים של תושבי כפר הציון אומרים, רק מישהי שהגיעה והתחילה לנגן על הפסנתר, כל הקיבוץ כבר התחיל להתאסף. לא כל הקיבוץ, אומרים חצי, כי החצי השני בעמדות, חצי מהקיבוץ מתחילים להתאסף. והם אומרים עוד משהו, שאנשים מגיעים לכיוון חדר האוכל, מעיפים מבט על השולחנות, רואים שהצלחות ריקות, ומבינים שהשיירה עוד לא הגיעה. כי פה בגוש, כמה שבירושלים תלויים בשיירה, אז פה בגוש תלויים בשיירה שמגיעה ממקומות עם מצור, שנמצאים במצור, מירושלים. היו כמה רכבים של הקיבוצים פה ועוד כמה רכבי ליווי שהיו צריכים להגיע לגוש עם עם ההספקה לאותו ערב, נר שלישי של חנוכה. ובאיזשהו שלב השומרים בקיבוץ מבינים ששומעים יריות, לא בדיוק מבינים מה קורה. רק אחרי די הרבה זמן הבריטים מודיעים שהייתה פה איזו שיירה שהותקפה. השיירה הזאת נסעה מירושלים, עצרה ממש מתחתנו, לא עצרה, עצרו אותה מתחתנו בקילומטר ה-15 מירושלים לגוש, והתחילו לתקוף אותה משני מבנים. המבנה פה מאחורינו, חירבת אל בירה, ומי שרואה ממש בצד השני של הכביש יש עוד מבנה, נקרא חירבת אל רארב. משני המבנים האלה התחילו לתקוף, ובעצם בשיירה הזאת נפצעים כמה בהתחלה, איזשהו רכב חוזר לבית לחם בשביל להזיק את הבריטים עם כמה פצועים. לבריטים לוקח המון המון זמן להגיב, הפצועים שנשארים בשטח והאנשים כבר גם נגמר להם התחמושת ונהרגים כמעט כולם, 10 אנשים נהרגים פה, ביניהם שלום קרניאל, אותו אחד אחד מאנשי הרוח המרכזיים של כפר הציון. רק אני אגיד עוד מילה אחת בשביל שנבין מה קרה פה. עבד אל-קאדר אל-חוסייני, הוא הבין, הוא היה, אולי הוא לא היה איזה אסטרטג ענק, אבל הוא הכיר את האנשים שלו. הוא הבין שבשביל להילחם על הדרכים הוא לא יכול עכשיו לגייס צבא ולאמן אותם, אין לו את היכולת הזאת. היה לו איזה צבא קטן, ג'אד אל-מוקדס, שהוא אימן אותו בצוריף, אבל זה לא היו המון המון אנשים. הוא הבין, אני צריך להשתמש בתושבי הסביבה, איך אני אעשה? זה אני אקח קבוצה קטנה של לוחמים שלי, הם אלה שיתחילו את הדבר, הם יעמידו את המחסום, יראו כמה עיריות, אנשי הכפרים כבר ישמעו את העיריות ויבינו מה קורה, ובעזרת איזה שליח, איזה רעת, תתחיל הפאזה, מה שאנחנו מכירים, שאנשים מגיעים מכפרי האזור ומתחילים לתקוף את השיירה ולבזוז אותה. אנחנו יודעים עדויות מהלמדי שהגיעו אנשים מבאר שבע בפאזה הזאת, שבעצם השמועה עברה מכפר לכפר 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 לכפר, והגיעו בדואים על סוסים מבאר שבע והשתתפו בהתקפה על הלמדי. ובעצם מה זה? לא, עכשיו על העשרה, אני אומר בלמדי, אנחנו יודעים שהגיעו מבאר שבע. והתמריץ לאותם אנשים זה השלל. הוא הבין שצבא של כפרים קשה להחזיק, אבל ברגע שבן אדם יודע שהוא ירד מהבית, שלו ויוכל לתקוף ולקח את השלל אליו הביתה, זה תמריץ. וזה בעצם מה שעשו פה, מה שעשו בשער הגיא ובעוד כמעט בכל הארץ, איפה שתקפו שיירות. אני כן אנצל שנייה את המקום שאנחנו עומדים פה עכשיו בשביל לראות לאן אנחנו נכנסים עכשיו, כי למטה יותר קשה לראות. אני לא יודע, אמרת, אבל כביש של 48 רואים. כן, את הכביש של 48 רואים, הלכנו עליו גם עכשיו וגם בטיול הקודם בסלבו אביטי. אין קרבורטור. כן, בדיוק, אנחנו רואים את כבשן הסיד ממש מולנו מעל הרמת האפר, ומי שרואה את העיכול
אז יש שם אצל רדיאטור, אין עתקה, אין שובק, כל אחד יתאים את השמות לפי מה שהוא... לא, בסדר, טעות, טעות. חושב? זה אני לא מתעסק בפוליטיקה. לא? לא פוליטיקה, עובדות. טוב, אז אני כן אגיד משהו פה על מה שאנחנו נכנסים אליו. אנחנו נמצאים בתוואי, אנחנו ממש קרובים לבית לחם, מי שראה, אלחדר ואז בית לחם. ופה מתחתנו יש נחל שנקרא ואדי אלביאר, ביר בתרגום חופשי פיר או בור, אז ואדי אלביאר תורגם לנחל הפירים. אנחנו ניכנס לאיזושהי, מי שירצה ייכנס לאיזשהו חדר בקרה של הפירים. אנחנו לא נגיד עכשיו מה הפירים, נדבר על זה למטה, אבל רק תסתכלו קצת על השטח, תנסו לקלוט את התוואי ומה שקורה פה. וזה הייתה התחלה של הדרך לירושלים, לקחנו את זה מהבחינה הביטחונית היחסית חדשה, זאת אומרת 48-47, מה קורה פה? גוש הציון שראה את עצמו כעמדה קדמית לירושלים באיזשהו שלב, שיירת העשרה באמת שינתה את הראש. מיד אחרי שיירת העשרה הייתה אספה של הקיבוצים, והם הבינו, טוב, אנחנו אמנם באנו לפה לגור, אבל אנחנו צריכים עכשיו לעבור למוד שאנחנו במלחמה, ואם צריך להוריד עבודות משק בשביל ביצורים ובשביל שמירות, זה מה שיקרה. וזה שיירת העשרה, שיירה הראשונה שהיו בה הרוגים בגוש. זאת השער שהייתה בנביא דניאל? לא, לא, לא. שער נביא דניאל זה שלב יותר מאוחר. ובעצם פה התחלף הרעיון הזה, וההבנה שכביש 60, שהחלק בין חברון לירושלים, הוא חלק מאוד מאוד חשוב, בטוח בשביל השכונות הדרומיות של ירושלים, וגם בשביל שאר מרכז ירושלים. וזהו, אנחנו עוד... 3 דקות, אנחנו ככה, מי שרוצה לשתות לזה, להסתכל על החורבה, אנחנו נרד מטה. דרך לירושלים. ירושלים עיר שמאוד מאוד יפה, אבל יש לה בעיה אחת מרכזית, שאין בה הרבה מים. זאת אומרת, רוב השנה יש בירושלים העתיקה שני מעיינות שקרובים אליה, ורוב השנה אנשים מסתמכים על בורות. יש לנו גם סיפורים מהתלמוד, נקדימון בן גוריון. אנחנו יודעים שגם נוסעים שהגיעו לארץ, גם רבי בנימין מתודלה, אז הוא מתאר שבירושלים רוב כל השתייה שלה מגיעה מבורות מים, או כל איזה גבים של האנשים יש בחצרות. גם נוסעים אחר כך, מדברים על בורות מים, עד היום אפשר לראות בהרבה הרבה שכונות ותיקות בירושלים בורות מים. עכשיו, לצרוכת של האנשים שגרים בירושלים, בורות המים יחסית מספיקים. הבעיה היא שבאנו אנחנו היהודים, והחלטנו ש3 פעמים בשנה צריך לעשות עלייה על הרגל, ומגיעים אלפי אנשים לירושלים, לא מאות אלפי, הדעות הקיצוניות אומרות שהגיעו גם מיליוני אנשים לירושלים. וצריך לספק מים לאנשים האלה. ומגיעים למשל, החג הכי בעייתי הוא חג הסוכות, כי פסח וזה מיד אחרי החורף, אז יחסית יש הרבה מים. גם שבועות אנחנו עוד מושכים קצת האביב. סוכות זה כבר אחרי הקיץ, כל הבורות התייבשו, גם המעיינות הקטנים שיש לי, השפייה שלהם כבר נורא נורא קטנה, אז אני חייב איכשהו להשיג מים. ופה נכנס ואדי אלביאר, נחל הפירים, ומערכת המים נכנסת לסיפור. ההבנה הייתה שאנחנו, אין לנו מים בירושלים, אבל צריך להסיע את המים ממקומות באזור. וכמו שאנחנו מכירים, אנחנו צריכים הפרשי גובה בשביל שהמים יוכלו לזרום. השלב הראשון בחיפוש ובבניית מערכות המים הוא בעצם חיפוש של מעיינות. ממש יש לנו בתרבות הרומית, כל עניין הבנייה הוא ממש על גבול הקדוש. זאת אומרת, יש לנו חוקים שאסור לסטות מהם, ויש לנו, וגם הספרים שנכתבו על הבנייה הם ספרים שנשמרו באמת בצורה מדהימה, והכתבים האלה, ועד היום זה עוזר לנו לשחזר מבנים מהתקופה הרומית, כי בגלל שיש צורת בנייה מסוימת, אז אנחנו מוצאים איזושהי אבן בצורה מסוימת, אנחנו יכולים ממנה לשחזר באיזה גובה היה הבניין. זאת אומרת, כי יש חוקים שחייבים לעקוב אחרי. אז גם שם הם מתארים שהחלק הראשון בבניית האמה הוא חיפוש המעיינות, ומגיעים לפה לגוש עציון, ומוצאים פה כמה מעיינות די קטנים,
אין אל ביאר, אין אל אפיר, אין ניתן שנגיע אליו. עוד כמה מעלות קטנים פה באזור, באמת קטנטנים. השלב הבא הוא כבר המדידה. קודם כל להבין שאי אפשר לעמוד על הר ולהגיד, טוב, זה נראה לי קצת יותר נמוך מזה, אז אפשר להזרים לשמיים. המדידה הייתה מדויקת מאוד, בעזרת כל מיני כלים, לא זוכר בדיוק את השמות שלהם, אבל כל מיני כלים שעובדים גם על מים, על פלט של מים, משקולות, אנכים, קווים ישרים, בשביל מדידות. ברמת הביאר, מי שיבוא, יש סרטון שמסביר על כל המכשירים. יש שם סרטון על רוב המכשירים. בסוכות כולם מוזמנים. הוא מתפר על רוב המכשירים, לא על כולם, אבל כן, סרטון ממש נחמד גם. ממש יחזרו את המכשירים בשביל לעשות את הסרטון. מדדו והגיעו למסקנה שבאמת פה יותר גבוה מירושלים, אז אפשר לבנות אמה. הבעיה היא שבשביל לבנות אמה אני חייב לשמור על שיפוע. על שיפוע, כל הזמן בירידה. האמות הראשונות שנבנו פה עם התקופה החשמונאית הן יחסית אמות פחות משוכללות, אמות שברובם, ברובן המוחלט הן אמות עיליות, זאת אומרת לא הפירים שאנחנו מכירים. הן אמות שעושות דרכים מאוד מאוד ארוכות, אנחנו יודעים שאמת הערוב שמתחילה באלערוב, צריכה להגיע לברכות שלמה במרחק של 10 קילומטרים, יש 40 קילומטר אמה, זאת אומרת פי 4 אמה, כי היא עוברת ככה על כל השלוחות. גם מברכות שלמה לירושלים, האמה עושה דרך פי 2 ומשהו מהמרחק האווירי. ובעצם המלאכת החשמונאים מגיעה, בונה את האמות ומתחילה איכשהו לפתור את בעיית המים בירושלים. האמות האלה היו באמת ברמה יחסית נמוכה, אמות פתוחות, אמות עליונות, והבעיה העיקרית באמות האלה הייתה שבחורף, כשאני לא צריך את האמות ואין עולי רגל, המים פשוט זורמים ומתבזבזים, הם מגיעים לאיזשהו מקום ומתבזבזים. אחרי כמה שנים, לא הרבה שנים, הגיע המלך הבנאי, מגיע הורדוס, ולוקח את מפעל הבנייה של החשמונאים ומשפט אותו ומרחיב אותו. הוא בונה קודם כל פה את האמה שהייתה בוואדי אל ביאר, הוא מעמיק אותה, מכניס אותה לתוך הקרקע, ככה הוא מנצל גם את השכבה. פה יש לנו, יש מה שנקרא ניקוז עילי וניקוז תחתי. הניקוז העילי הוא מגיע לוואדי, ניקוז תחתי, בתוך שכבות הסלע יש שכבת סלע שהיא עתימה, והיא יוצרת גם איזשהו ואדי בתוך הסלע, אז הוא חצב את הנקבע לתוך השכבה הזאת, ככה שגם המים שכבר מחלחלים פנימה, הם בסוף נכנסים לתוך הנקבע, הוא ניצל את הידע הגיאולוגי הזה, חוצב את הנקבע וחותך את ואדי אל ביאר, חותך את גבעת הדגן, האמה הקודמת עברה מסלול לגבעת הדגן, חותך את גבעת הדגן, ועוד חידוש רומי, עוד חידוש רומאי. למה הוא עושה את זה? למה הוא עושה את זה? יש לו את זה, אז למה להקליט לחפור? למה בעצם לשפט את האמה? לא, לשפט, כן, אבל למה לקצר דרך ההר? למה להשקיע? יש לו מנהרה, אומנם פתוחה. אז קודם כל, האמה שהיא ישרה, ככל שיש לי פחות דרך, יש לי פחות סיכוי לחסימה. יש כאן עכשיו 40 קילומטר של אמה לעומת 10 קילומטרים של אמה. האפשרות שלי, אומנם אני משקיע יותר בפנייה, אבל התפעול שלי הרבה יותר קל. וגם יש הרבה אנשים שיגידו שהמגלומניות של הורדוס הייתה שיחקה פה תפקיד מרכזי ופשוט לבנות. הוא רצה שארץ ישראל תיראה כמו רומא, ואפילו יותר מזה. אנחנו מכירים פה החדר, מי שהיה בתיאטרון בהרודיון. יש ארכיאולוגים שאומרים שזה החדר המפואר ביותר במזרח התיכון, לא רק בארץ ישראל, והמשומר ביותר. הורדוס באמת רצה שארץ ישראל תהיה בפסגת התחלות של אותה תקופה. הוא חוצב את הנקבע הזאת, ויש אחד, אמרנו שהאדריכלות הרומית היא כמו ספרי קודש. אחד האדריכלים הרומים, הוא כותב שחוק כשבונים בונים מערכות מים, כל, אני לא זוכר בדיוק באיזה עמות מידה הוא משתמש, אבל הוא אומר כל מרחק מסוים חייבים לבנות בריכה, למה? גם כדי שאם יש לנו איזה שבר באמה, אז המים לא יתבזבזו, וגם כי אם אני לא משתמש במים, אז המים יוכלו להאגר איפשהו. והורדוס בונה את בריכות שלמה, על למה זה שלמה אנחנו נדבר למעלה בחיר בתיתם, הוא בונה את 3 בריכות ענקיות,
שאנחנו נשקיף עליהן, נראה לפחות את השתיים התחתונות. בואו נשאר לו שבריכות, ובעצם יוצר איזשהו ברז בדרך לירושלים, עכשיו בחורף. לבס, הכי שם. הכי שם? כן, יש פה כמה... חלקו לי שם אמיתי. אבל מתי? קסבר, קסבר. אבל מתי? גם בחורף אז אפשר לאגור את מי המעיינות לתוך הבריכה ולא לבזבז אותם. אחר כך היו לנו עוד שיפוצים, המטה רובה נבנתה בתקופה יותר מוכרת של פונטיוס פילאטוס. הנציב שידוע בכך שבזמנו נכתב ישו. אני שחיתי שם לפני אוסלו. בריכת ממילה זה חלק מהמפעל של אורדוס. הוא מציית לחוק של אותו אדריכל רומי ואומר אני אבנה עוד בריכה. בריכת ממילה הוא גם מנצל אותה בשביל לפצל את המים לעיר התחתונה ולעיר העליונה. למעשה החפירות היום הן של בריכת ממילה היא ביזנטית בכלל. אבל אין לשלול מצב שבו זה היה חלק מהמה העליונה וחפירה ולימים היא נחפרה והוגדלה כחלק מכל מפעלי המים הביזנטיים ששלטו את המוני עולי הרגל, שזה בערך אותו סיפור כמו בית שני. המוני עולי רגל מגיעים לירושלים. אמות המים היו בשימוש עד התקופה הירדנית. הירדנים כשהם שלטו בירושלים השתמשו בתוואי אמות המים והניחו צינורות ברזל בתוך אמות המים בשביל להביא מים אל הר הבית. זאת אומרת לפני 60 שנה, 50 שנה היה אפשר לשתות מים שזרמו בתעלה מגוש עציון להר הבית. היום כבר האזור נחתם. אגב לגבי מי ששאל פה על החצבות, אבל גם כבר בתקופת הבריטים כבר הפסיקו. כן, הירדנים היו אחרי הבריטים והם משתמשים. מי ששאל על החציבות, שני מפעלי החציבה המרכזיים של האמה הם פה ובארמון הנציב, מי שהיה שם בחלק שהולכים שם בנקבה. ואני אגיד עוד דבר אחרון, בתקופה היותר מאוחרת, למרות שזו טכניקה שהכירו אותה כבר מלפני, בעיקר בתקופה של פונטיוס פילאטוס, הורדוס, מה שהוא עושה הוא בעיקר עבד על גשרים, מי שמכיר גם אמות מים בארץ, רומיות על גשרים, כולם בנויות על גשרים. הכניסו באיזשהו שלב איזושהי המצאה יפה את הסיפון, אוקיי? בעצם צינור סגור משתמש בחוק הכלים השלובים, צינור סגור לחלוטין, עשוי מחוליות אבן, בדרך כלל בפנים היה גם צינור חרס, שהוא מתחיל למעלה, יורד מטה לתוך הוואדי, ובעזרת חוק הכלים השלובים הוא מצליח לעלות כמעט לאותו גובה, בלי לבנות גשר, בעצם בהנחת צינור. היום כמעט כל המיוצאים שלנו של הצינורות האלה הלכו, יש כמה חוליות במוזיאון רוקפלר, יש בשטח כבנייה משנית עוד כמה חוליות בתוך אל חדר, בתוך אל ערוב. אפשר לראות בגבעת הארבעה מתחת למנזר מלאבס, יש שם יציאה של צינור. אוקיי, אז אומרים לנו שגם בגבעת הארבעה יש יציאה של צינור עם חוליות אבן. בוודי כן, שזה צינורות מוקדמים יותר, אבל יש לנו ליפון גם? ליפון, אוקיי. אז זהו, אז אנחנו עכשיו סובבנו, כן, חזי. סובבנו את הדרך לירושלים מעוד כיוון ההספקה, כיוון המים, ובעצם איך ירושלים שהיא תלויה בדברים שמסביב לה, היום אנחנו מתפקים בדרום, שתלויה בעצם במקומות שמסביב לה בשביל האפשרות להיות, לפעול. כמובן שבקשר לחגים, אנחנו מגיעים לסוכות, אז ברור. זה אוכל לי, רציתי להגיד משהו? תדברו. איזה אחד. שם. 20 מטר מאיתנו. כן. כרגע עומד על חזי אורון, אבא של עמית. אני בעצם עומד כרגע על האמה. מתחתיי עוברת האמה לכיוון ההוא, במרחק שכמה מטרים היא תיגמר כאמה תת-קרקעית, או כנקבה תת-קרקעית, ותהפוך להיות אמה פתוחה. פתוחה ומקורה. יש שם זה. זה הבן שלך בדיוק צריך להוסיף עכשיו. זו נקודת המעבר. לא, בסדר, אני רק אומר ככה. המחשבה... לא, אני הולך עכשיו אחורה. עכשיו אני חוזר חזרה.
כולם מדברים על החדר ההוא כחדר בקרה. זאת אומרת שם שטיפחו, טיפלו באמה, אותה בקרה שהיו עושים דרך הפירים שירדו אל האמה למטה. לאורך כל נחל הפירים, שמלכתחילה שימשו כדי לחפור את הנקבע לכיוון אחד, לכיוון שני ולהתחבר, ובהמשך שימשו כפירי תחזוקה. מי שניסה להיכנס, זה סיפור שלם. זה מאוד צער, זה לא בנוי לקרס שלי. בכל אופן, אני גורס ששיטה מסוימת של שימור מים מן החורף לעונות יותר שכונות עשתה את זה לא בשיטה של איגום, זאת אומרת מאגרים פתוחים שנתונים לזוהמת אינופת וכולי, אלא בשיטה של איגום בקרקע, זאת אומרת רזרואר קרקעי. אנחנו בעצם עומדים כרגע על בריכה שמבוססת קרקע. אני גורס שהחדר בקרה שימש כקולט, הוא נמצא בדיוק במקום הנמוך ביותר של האגם הזה כאן, הוא שימש כחדר האיסוף, האיגום של האמה, כדי להכניס, לאסוף את המים מקירותיו אל תוך האמה שעוברת, הנקבע שעוברת מתחתיו. זו גרסתי, היא מבוססת על... אף אחד לא אמר את זה. אני מבסס את זה בעוד כמה מקומות על מערכות, כולל הבריכה, בריכת שלמה התחתונה בשלביה שלפני שהיא הפכה להיות בריכה, כולל רזרוואר דומה בפארק קנדה עם בית מעיין מדהים, שרומי מדהים, שגם כן משתמש ברזרוואר קרקע מעליו. בקיצור, אני אומר, אנחנו כרגע שוחים. יאללה, אני סליחה שאני גנבתי לך. מבורך, אני אגיד מילה אחרונה על גם מה שעמית הזכיר, על הבנייה, על החציבה דרך הפירים. אז באמת, ההבנה היא שהחציבה היא פעולה מאוד מאוד קשה ונורא נורא מדויקת. זאת אומרת, הכניסה דרך הפירים היא גם יוצאה איזשהו פתרון לשמור על התוואי. כי יש לי פיר, ויש לי פיר עוד כמה עשרות מטרים, ואני חוצב מפיר לפיר משני הכיוונים, יש לי פחות סיכוי לטעות בדרך. וגם בשיפוע, השיפוע זה היה... השיפוע פה, אנחנו מדברים על שיפוע שמגיע לפחות מ... מאחוז, פחות מאחוז. זה מה שאני אומר, פחות מה... קטנטן. אחוז או פרומיל? פרומיל. פרומיל זה. ודבר אחרון שאני אגיד, על הבריכה התחתונה, שהיא גם נפתה כמקור המים של האירודיון. האירודיון, מבצר המדבר, קיבל את המים שלו גם מרמת הביאר, ועם את בריכות שלמה, ואנחנו תכף נמשיך להתחיל את העיטה. קשה מאוד להוריד כל האנשים לסכר. אנחנו רואים את הקיר הזה, אבל בהמשך נראה שם את הקיר ההוא, שזה באמת, זה הסכר הענק ההרודיאני, הוא הקדום. לאן הוא סיפק את המים? הוא אגם את המים מעל הקטע ההוא. כל חורף אנחנו רואים בימי השלג איגום עצום, אגם עצום שנקבע באזור ההוא למעלה. כאן למטה מתחתנו עוברת הנקבה, טרם המעבר שלה להיות אמה פתוחה ומקועה. עוד מעט היא עוברת להיות אמה. הסכר מתחיל, כמו שאתם רואים, באזור של צד אחד של הוואדי, וממשיך לצד השני. נכנסו מזהמים למים. אני אומר, המים הסתננו על ידי הקרקע ונכנסו הרבה יותר נקיים לתוך המערכת התת-קרקעית. בהמשך היה קירוי, האמות היו מקורות בלוחות אבן, בלוחות אבן, ויש עוד מנהרה בהמשך. כאן למטה, לא, כאן למטה יש את המשך הסכר, ענק, הרודיאני, יפה, מתחת לתאנה. רדו, אכלו פירותיה, וראו את הסכר. רד למטה, צלקו באבן ספיר. יאיר, תסתכל עליי, מתי תסתכל? מתי תסתכל? תסתכל רגע. יאיר, תסתכל. חיילונה, תכונן, הביאר. לא, אתה לא נכנס, אתה לא מבין. אתה לא תוכל לתת, אתה לא מבין, אתה תקע שם. לא הבנתי איך אתה קושר את השטח בקרה. נכנס, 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 נכנס.
אני אומר שהקירות שלו לקחו מים. ויש מערכת ספיקה לתוך חדר הבקרה. מעיין, הוא שימש כמעיין. שהכניס את המים לתוך המערכת. אני אומר שנית. שוט. הילדים שלך עכשיו נמצאים בתוך מערכת תת-קרקעית ולא יצאו. אפשר להשאיר אותם פה? כן. אני מציע, תביא סלע, סתום משהו וזהו. תעשה חדשים. הם נמצאים, הילדים נמצאים עכשיו בתוך הנקבע של המנהרה התת-קרקעית. בהמשך הנקבע הזאת מתחברת אל האמה הפתוחה, שלמעשה הייתה האמה הפתוחה מקועה. כן. זה סכר. בצד השני אתה תראה אותו כקיר הרודיאני יפהפה בצד ההוא. רק אתה צריך לרדת מתחת לתאנה. הסכר הזה אגם סגר את כל המאגר שנמצא כלפי מעלה. חזי, יש לזה קשר עם הנקבע? בוודאי, זו הנקבע. חזי, אבל אנחנו נמוכים מהמאגר. זה סתום בכל מיני מקומות. רגע, כבר לא מנקל. לפי שיטתו? דני, там только на колечках можно пройти. דני! אני אתה וסוף קנים ונתמודדים. כן? וואלה. אני לא יודע אם כל מה שאומר זה נכון, כי יש שם כאן דברים. את לא רצינית, אבל... חלק ההליכה כמעט הכי ארוך שלנו היום, הגענו לחירבת אל חוך, חורבת איתם. רק שנייה, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו, אני עם הגב למחצבות של אלחדר. אלחדר, כפר בנפת בית לחם, ממש צמוד כבר. ומשמאלי פה למטה זה כבר מתחיל ארטס, כבר ארטס. לא שומעים? עכשיו שומעים? כן. אלחדר הירוק, כן. מי שמצליח באזור שדה בועז אפשר ממש להשקיף לאלחדר ולראות שבין הבתים יש הרבה הרבה כרמים ולהבין למה קוראים לאלחדר הירוק. אז ככה, על איתם. קודם כל נתחיל בכפר, אנחנו נמצאים ליד בית לחם. בית לחם, כפר עם עבר נוצרי עתיק, ישוע נולד בבית לחם, ובעקבותיו הקימו כנסיות והגיעו הרבה הרבה נוצרים. היום בבית לחם יש נוצרים, לא המון, אבל לאורך ההיסטוריה היו הרבה נוצרים בבית לחם. ונוצרים, כמו נוצרים טובים כבר מתחילת התקופה הביזנטית, הם מגיעים לארץ ומחפשים את התנ"ך. תנ"ך, הברית החדשה, זה מה שהם רוצים למצוא. אז הם מגיעים לאזור קרוב לירושלים, ומקום עם גנים מאוד מאוד יפים, אומרים, אוקיי, אנחנו ליד ירושלים, אנחנו מכירים סיפור של שלמה המלך, שמספר בשיר השירים שהוא ירד לגן וראה בשושנים, אומרים, או, הנה, אנחנו פה, ובאמת... בשושן. וקראו למקום ארטס. ארטס זה שיבוש של ארטוס או ארטיום, שזה בעצם תרגום של גן מלטינית ויוונית. קראו למקום ארטס. בעקבות זה שאם כאן הגן של שלמה, אז הבריכות שנמצאות ממש מעלינו, כמובן שהן של שלמה המלך, אז שם הבריכות קיבלו את
את הזיהוי שלהם כבריכות שלמה, הזיהוי המוטה, כי הרי אמרנו שהבריכות נבנו אורדוס, הבסיס בבסיס שלהם חשמונאים ואז אורדוס, נגיד 1,000 שנה אחר כך. אבל הזיהויים פה של התנ"ך, נתחיל ככה, ארכיאולוגיה, תחילת הארכיאולוגיה בארץ היא בעצם היו של אנשים שהגיעו לפה לארץ בשביל לחפש את התנ"ך. באמת לאורך התקופות הם חיפשו וזיהו פה את היישוב ההוא ופה את היישוב ההוא, ואז אנחנו מגיעים לאזור הזה, לחיר בית אל חוך. מגיעים לפה ופותחים תנ"ך, מי שמכיר יהושע ט"ו, רשימת הערים של שבט יהודה, מסתובבים מאזור, מגיעים, יש לנו את סנסנה, כן, יש לנו את סנסנה בדרום הר חברון ואת קריית ספר ונראה שזה אמן שחור. יש לנו את קריית ספר ומקומות שאנחנו מכירים ואזור בית שמש, ועולים עוד צפונה צפונה צפונה, מגיעים לאזור גדור ונעצר. זאת אומרת, כל המרחב הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו לא מוזכר בנוסח שלנו, נוסח המסורה, בתנ"ך לא מוזכר. עכשיו, גם אם לא הייתי מגיע לפה ורואה את הממצאים, הייתי אומר אוקיי, בית לחם, מקום הייתי מצפה שיוזכר ברשימת הערים בספר יהושע, תקועה, ביתר, מקומות שאנחנו מכירים אחר כך מאורך ההיסטוריה היהודית. התשובה לזה יחסית פשוטה, אנחנו הולכים לתרגום ה-70, איזשהו קובץ של תרגום התנ"ך ליוונית, שכנראה אצלנו במהלך הדורות, מעתיק למעתיק למעתיק למעתיק, נפלו לו כמה פסוקים באיזשהו שלב, בתרגום ה-70 השתמרו הפסוקים האלה, ושם, סליחה, תסלחו לי שאני מקריא מהפלאפון, פשוט לא הספקתי לכתוב את זה. תקוע ואפרתה היא בית לחם, ופאור ואיתם וחיסלון ותיתום ושורש או וצובה וחרם וגלים וביתר ומנחת. אז חלק אנחנו מכירים, את מנחת אנחנו מכירים ואת פאור אנחנו מכירים, פה את ביר פאור לא רחוק מפה, ואת איתם אנחנו מכירים מעוד מקום בתנ"ך, פחות או יותר כנראה. אחת התיאוריות, כחלק מזיהוי התנ"ך במקומות, הגיעו לפה חוקרים ואמרו אוקיי, אנחנו מזהים פה את איתם, זיהו פה את איתם כי יש, אנחנו נעבור אחר כך במעיין שנקרא עין איתן או עין עיתון עם ט' שמזהים אותו עם איתם, שזה שיבוש שם. ואנחנו קופצים עוד קצת קדימה משלמה, בעצם אחורה משלמה, לתקופת השופטים, שמשון. שמשון היה לו אחרי ש... אבא של דלילה מנע ממנו לראות אותה, הוא שם בכרם, הוא מדליק את עם 300 שואלים, 300 זוגות שואלים, הוא מדליק את השדות ובורח ויושב בסעיף סלע איתם. סעיף סלע איתם, מקום די כללי, אנחנו לא באמת יודעים איפה. אנשים אוהבים לזהות את המקום עם איזשהו מצוק שנמצא פה מעלינו, סעיף סלע ליד איתם. פה בעצם מגיעים אליו אנשי יהודה, באים לשמשון ואומרים לו למה באת לפה, עכשיו הפלישתים יבואו עלינו בגללך. פלישתים באמת עולים לפה, הוא בעזרת לחי חמור הורג 300 פלישתים. אלף פלישתים, סליחה, 300 זה השואלים. אלף פלישתים, אחר כך הוא צמא נורא, הולך לעין הקורא שקורא לה באר לחי. גם זה, אגב, זה, יש לבדוק את זה עוד, זה התחלה של תיאוריה. עין אל כסיף, ליד נווה דניאל, בתרגום חופשי זה מעיין הנזיר. ואם השם הזה הוא מזיהוי, הוא עתיק, זאת אומרת, אם הוא כבר מתקופת הנוצרים הביזנטי, והשם הזה, אז יכול להיות שהשם הוא בשביל לשמר את האירוע הזה ששמשון, אחרי שהוא היה באיתם, היה צמא וירד לשתות במעיין. זה אולי אבל. אז זה ככה על שופטים פה באזור. עכשיו, מה זה חורבת איתם? מה יש לנו פה? יש לנו פה חורבה בעיקרה מימי בית ראשון, יחסית גדולה. זאת אומרת, מי שראה מלמטה את הגבעה, גבעה גדולה, רובה עם שרידים, לא שרידים, אין פה איזה בתים גדולים או דברים מרשימים נורא, אבל
מלאה, מרוספת בעשרות עשרות סיידים של בניינים ומתקנים חקלאיים. ועוד דבר שאנחנו יודעים שבגללו העיר הייתה גדולה, או לפחות עם ממצאים, זה מערכת המים, שאנחנו יושבים ממש בפתחה. לא לכל הערים היה אפשרות לבנות מערכת מים, לא לכל הערים היה את הכסף ואת הכוח לבנות מערכת מים. פה העיר איתם בנתה מערכת מים, זה מערכת אגירה, זה לא מערכת של נקבע בדרך אל מעיין, זה מערכת אגירה. עכשיו כבר אין שם מים, ברוב הקיצים עוד יש שם טיפה מים, יש קצת בוץ בקרקעית, מי שנכנס פנימה או ייכנס. הרבה חפירות שעוד נעשו פה בחורבה ובפנים. מקור המים הוא, יש לו איזה מערכת ניקוז רק של התל. אין פה המון המון מים. בסוף אבל מיושבים ליד אין ארתף וליד אין איתן ואין אל בורג' גם, ויש פה שלושה מעיינות יחסית קרובים. כמה? מדברים, מדובר 600 פחות או יותר, קצת יותר. כן, אוקיי, אז אני אדבר שנייה על הוואדי. הוואדי, אנחנו יושבים פה בין הוואדי הזה, שעכשיו ברח לשמו, הוא מתחיל באזור של שדה בועז, חוצה את כביש 60, לא, סליחה, הוא לא מתחיל באזור של שדה בועז, הוא מתחיל פה בתמר, חוצה את הכביש לאפרת צפון, נשפך לוואדי ארטס שעובר מאחורינו, ומגיע לאזור רודיון. הוא נשפך שם החוצה ליד הרודיון, אחד מיובלי נחל תקוע. פה מעלינו, בחורשה, נמצא עוד בריכות שלמה. בריכות שלמה ואלבורג', יש שם גם את המרכז מבקרים שהרשות בנתה שם, מאוד מאוד יפה, בחוץ לפחות. גם מבפנים. גם מבפנים, אוקיי, אז גם מבפנים. רק טיפה על, על האנשים שהיו פה, לגבי, אני אדבר שנייה על וורן ש... מה זה? אוקיי, וורן שהגיע לפה במאה ה-19, בסוף המאה ה-19, הוא מגיע לפה, הוא מקבל את הזיהוי של איתם כמשהו שהוא מובן מאליו, אבל יש לו דבר שלא מסתדר לו, במסורת הנוצרית, הסיפור של איתם, של אלף הפלישתים והסיפור במערת הדולם, הם היו מאוד מאוד קרובים כרונולוגית. אז לא מסתדר לו ששמשון הלך ממערת הדולם, שזה ליד הדולם, עד לכאן, שאומר בזמן מרחב זה לא מסתדר לי. אז הוא מציע, הוא הלך עוד יותר רחוק ואומר, אוקיי, כנראה שלא רק בטוח שפה זה חורבת איתם, שפה זה איתם המקראית, אז בשביל זה נצטרך להזיז את הדולם. הוא אומר, טוב, בוא נסתכל מסביב איזו מערה גדולה יש פה באזור שיכולה להיות מערת הדולם. הוא אומר, יש פה בהמשך הוואדי, 5-6-7 קילומטרים מזרחה, יש מערה מאוד גדולה שהיום אנחנו קוראים לה מערת חריטון. הוא אומר, זוהי מערת הדולם, והוא מתאר שם את הזה, כנראה מקריאה ראשונית. לא בטוח שמערת חריטון שהוא מדבר עליה היא מערת חריטון שלנו, מהתיאור שלו של המערה. גם מבחינת הממצאים שהוא מוצא שם וגם איך שהיא קריאה. וורן הזה היה אדם דתי? וורן, אוקיי, וורן היה קצין הנדסה בריטי, נוצרי הדוק. אז הוא... זה וורן, זה לא וורן. וורן? וורן, כן, כותב את זה וורן. W-A-R-E-N. אז כנראה שהוא כופף את המציאות בשטח למה? זה אנחנו מכירים הרבה שמכופפים, שלא נותנים לעובדות לבלבל אנשים לפי מה שהם צריכים. אז הוא באמת מסתובב פה באזור, הוא מספר פה גם על ארטס, על שיש פה איזשהו חומר נוצרי שהוא מה שהוא מנסה לעשות זה לקחת את הבדואים בסביבה ולהכניס להם קצת תרבות, ובעצם הוא אומר שהמטרה של אותו חומר הייתה לחנך אותם ושהם יחזרו לכפרים ויחנכו שם את האנשים. הוא אומר שהוא לא כל כך מצליח, כי הוא אומר ברגע שחינכת אותם אז הם לא רוצים לחזור לכפרים שלהם ולפזורות, והם נשארים בעצם בציוויליזציה המערבית. זה ככה על המסעות של וורן פה בסביבה. פיר וורן זה הוא, זה לא על שמו, הוא עשה אותו. הוא הגיע לארץ, רוב העבודה שלו הוא ביסס על העבודה של ווילסון שהיה לפניו. הוא הגיע לפה 3 פעמים, כל פעם לכמעט שנה, הכי ארוך שלו היה שנה וקצת. הוא הגיע לפה הפעם הראשונה ב-1870 וקצת, האחרונה ב-86 אם אני זוכר נכון. אז זהו ככה לחורבת איתם. קיר בתל חוך, אגב גם חוך אומרים
חוך ושושנה, באחד, אם רוצים מאוד חזק לתרגם את זה, זה שושנה. אז אומרים חוך, רואה בשושנים, סוגה בשושנים, כל העניין של שלמה המלך. שושנה מן החוכים. אני חושב, חוך זה אפרסק. חוך זה אפרסק, נכון. המנזר פה, רק אני אגיד מילה אחרונה על המנזר בארטס. היום המנזר בארטס עוד פעיל, מאוד מאוד יפה, גנים מאוד מאוד גדולים. הנה חזיק כבר בא ל... מנזר של איזה מסדר? ארטס, אני רוצה להגיד קרמיזיטים, אבל אני לא זוכר. מילה אחת, מי שייכנס לתוך מפעל המים, אני מציע לכולם לעשות. מפעל המים הזה, כאחד המפעלים הקדומים בארץ, כולנו מכירים את מגידור, את הצור, את תל שבע, כל המפעלים הענקים האלו שנקראים את הכבוד. מה יש שם? אתה יכול להיכנס לשם? לא. יש המון דברים. מה, יש שם זוכים? אני לא יודע איך הוא התבסס מבחינת מעיין, אבל הוא התבסס על אגירת מים מכובדת. מי שירד פנימה למטה, יראה את הקירות המטויחים בטיח יפה, שטיח הידראולי מאוד חלק, מאוד יפה. גם בקירות למעלה וגם בקירות למטה. אני ממליץ לאנשים לרדת, יש שם אזור שאפשר להקיף, ויש שם אפילו חפירות שוד בחלק היותר פנימי של זה למטה. אז מי שרוצה, לא מפחד מלרדת, קדימה, רדו למטה. תהנו. הייתה פה עיר גדולה שהתבססה על מפעל המים הזה. מדדו הפרשי גובה בין בית המקדש לבין עין איתם. רגע, לגבי עין איתם יש דיונים שלמים. לפי רש"י זה במפתוח. כן, אבל אחד ה... אוקיי. אחד המעיינות כאן, אגב, נקרא עין איתם. אנחנו נעבור לידו, אנחנו נגיע. אז גם עוד אחת מהגרסאות של עין איתם. זה אחד המעיינות שמספקים את ברכות שלמה בקטע שבוואדי הבא. אחד המעיינות... הגיוני שזה פה, הרי מפה סיפקו לבית המקדש. כן, לא, אבל יש, אם אתה תלך לתחומין, יש שם מאמר של, לא זוכר קוראים לו, היה איש משרד האוצר, שאמר שאין איתם בכלל, הוא ממש בחוץ. כל מיני, מחוץ למקדש כזה. אז אתה יכול לשים את אין איתם בכל מיני מקומות. אני נהניתי היום, תודה רבה שהגעתם. אפשר גם לעשות אם רוצים שהנהגים יבואו איתי ויבואו לפה עם הרכבים. לא היום. Not today.